היי, שמי רני לוי, בת 26 מקריית מלאכי. כבר מגיל קטן התחלתי לדגמן ומצטלמת עד היום להפקות שונות. אני מאוד אוהבת לבלות, לרקוד, לצפות בסרטים בקולנוע וכמובן לעשות ספורט, שהוא חלק בלתי נפרד ממני. למה מגיע לי להיות מיס פרוגרס ישראל 2017? אני מאוד פטריוטית למדינה ובטוחה שייצג אותה בכבוד. אך צריכה את עזרתכם. אם התחברתם אליי, אשמח שתצביעו לי. כמובן תודה מראש לכולם. נשיקות.